יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזו נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. חושך ואור, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד חוזר לאור. לפעמים אני תר את החושך, מתעייף, ישן ושב לאור. יש קסם בחושך, רק בחושך, באות הצלליות. ויש להן ריקוד מיוחד, הן רוקדות את ריקוד השקט לאט. והן צוחקות כאשר אתה נותן להן יד. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד אל האור. אילנית מגלה את האור, כתבה ריקי זקן. בעולם החושך גרות צלליות, שחורות מתגלגלות, מטפסות על קירות, תרות אחר האור. שם גרה גם אילנית, ילדה חמודה וסקרנית, ילדת צללית. בין כוכבים מטיילת, על האור מרחוק מתבוננת, מתקרבת ונזהרת, עם האור אילנית משחקת. ואילנית רוצה באור לגעת, אך בכל פעם אילנית מתקרבת והאור נעלם. פשוט וככה, הוא קם, ויותר לא שם. יום אחד, בשביל החלב, מצאה אילנית מפתח זהב, לא שייך לחתול ולא לארנב. את המפתח לקחה אילנית, הניחה בתיבת הנגינה, ליד הרקטנית, והלכה לישון.
חולמת כיצד תתעורר מחר לחפש את האור אשר בו כל כך רוצה לגעת. האור אשר בכל פעם שהיא מתקרבת הוא נעלם, פשוט וככה הוא קם ויותר לא שם. אילנית על האור חולמת, כמעט נרדמת, ולמיטתה מתגנבת מנגינה מוכרת. תיבת הנגינה פתוחה, הרקדנית מסתובבת. ומפתח הזהב, היכן הוא עכשיו? אילנית בחושך אינה מצליחה, כמעט שבוכה. אילנית הקטנה אינה מבינה, לפתע מבחינה. באור קטנטן, אור זוהר בפינת החדר, אילנית מתקרבת, והוא מסנבר. ואסור לה לגעת, אם היא תיגע, הוא ייעלם, והאור במפתח, לאן הוא לוקח? האם למקום שמח? אילנית, ילדה אמיצה וסקרנית, ילדת צללית, הושיטה ידה, ביקשה מהאור שישב לידה. החושך סביבה החל מתפזר, האור נעשה זוהר יותר. אילנית התבוננה כלא מאמינה. מה שמפריד בין עולם החושך לעולם האור זו קרן אור דקה ושקופה אשר מרשה לעצמה להיות חשופה. בעולם החושך גרות צלליות, ורק ילדת צללים אחת הצליחה לגעת באור. והיא מספרת לכל, אם היא הצליחה, גם אתה יכול. האיש שחיפש את האור, כתבה ריקי זקן. איש אחד בחושך צעד, חיפש את האור. צעד לו בחושך בלט, חיפש את האור לאט לאט. מגשש אחר האור, ישנן חיות הרואות בחושך, אך אדם אינו. נצעק לו יחד, איש אחד, איש אחד, גרש את החושך, תכף ומיד. איש אחד בחושך צעד, חיפש את האור. לא מבין מדוע סביבו הכל שחור. אם לא יפקח עיניו מיד, ייפול כעת לבור. נצעק לו יחד, איש אחד, איש אחד, גרש את החושך, תכף
ומיד. ואיש אחד פקח עיניו מיד. גילה את השמש, את שלל צבעי הקשת. איש אחד פקח עיניו וגירש את החושך מפניו. עידן והאורות, כתבה ריקי זקן. שלושה חדרים בביתו של עידן, חדר גדול וחדר קטן וחדר בינוני. שלושה חדרים בביתו של עידן, מכל חדר בוקע אור חייכן. אור גדול בחדר הגדול, אור קטן בחדר הקטן, ואור בינוני בחדר הבינוני. לילה אחד לא נרדמו האורות, לילה אחד הם ביקשו לשנות. הבהבו כולם לשם לכאן, העירו את עידן. ביקשו האורות חדרים לשנות. עידן צחק כל כך, מה פתאום ומדוע כך? לשנות חדרים אתם רוצים, והרי כל אחד לחדרו כה מתאים. אור גדול לחדר הגדול, אור קטן לחדר הקטן, ואור בינוני לחדר הבינוני. שמחים אתם ושמח אני. כעת עוצמים עיניים נרדמים, לילה טוב כעת אומרים. גיבור מהחושך, כתבה ריקי זקן. חושך בחדר, נרדם כנראה. אני עושה לו פרצופים, הוא איננו רואה. קורא לו חושך, חושך, התעורר. והחושך מתחבא. מיד כשהוא רואה את הפנס, הוא נס. אני קורא לחושך, חושך, חושך, התעורר. מצאתי צללית על הקיר, בוא נשחק. אני אהיה צללית מפלצת, אבל החושך מפחד. מיד כשהוא רואה את הפנס, הוא נס.
ואני למיטה נכנס. גיבור מהחושך השחור.